הגיע הזמן לעזוב את לס פלמאס ולהפליג לתחנה האחרונה שלנו בקנרים, האי טנריף. כבר התחלנו להכין את האסטריקס לחצייה של האוקיינוס, אבל אם לומר את האמת, כמו תמיד, בסוף הכל קורה בדקה ה-90. אני גל, וזה דני. החלטנו לחיות את החיים אחרת. הפכנו את הסירה אסטריקס לבית שלנו. עכשיו אנחנו מפליגים איתה כל הדרך מהארץ לאיים הקריביים. הגענו לטנריף, ישנו לילה ראשון למרינה, קמנו היום עם אנרגיות כמעט חדשות לגמרי, ובעצם עכשיו אנחנו מתחילים את שבוע האחרון שלנו, שזה הולך להיות שבוע אינטנסיבי וארוך. יש לי קצת פלשבקים ליוון עכשיו. אני בסיור חיפוש ציוד לסירה, בדיוק כמו אז. יש לי מפה שקיבלתי מהמרינה, שם הם סימנו לי את כל המקומות שאפשר ללכת עליהם. יש לי דוגמאות, יש לי דוגמאות לדברים שאני צריכה. אין לי אפילו מושג איך להגיד, זה לא באנגלית, לא בספרדית, לא בעברית. והמקום הזה קצת פחות נוח להצטיידות מלס פלמאס. שם היה לך רחוב אחד עם כל חנויות הציוד הימי האפשריות. וזהו. פה הכל מפוזר בעיר. בחנויות שונות, יש כאן בערך שתי חנויות ציוד ימי, כל השאר מובילים אותי לחנויות לחומרי בניין. העיר זו קצת מסובכת, אבל היא הרבה יותר יפה והרבה יותר נעימה מלס פלמאס. אחת החנות אבל, וואלה, שווה להישאר בלס פלמאס. ובינתיים הצלחתי למצוא רק דבר אחד מהרשימה, שזה שייבות. כל השאר כלום, לא ברגים, לא אטמים. לפחות השמש יצא קצת. מה שקרה זה שדני מצא בורג שקצת דולפים ממנו מים. קצת, ממש קצת. הוא אמר, אוקיי, בוא נפתח את הבורג הזה ונתקן אותו ונחזק. הגיוני. אבל קלאסיק בוט לייף זה שאתה פותח את הבורג ואתה מגלה שצריך לפתוח את כל שאר הברגים, את כל שאר 10 הברגים, אבל הם לא נפתחים. אז אתה צריך לנסר אותם, ואתה מנסר את כל שאר 10 הברגים, ואז אתה מבין שעשית טעות. עכשיו יש לנו חורים בסיפון, שבוע לפני היציאה. כל הסיפון פתוח. איך נתקן את זה? אף חנות אין את הברגים האלה. אז עוד שבוע יוצאים לחצייה, ולנו יש חורים בסיפון. למה לא הוציא את הבורג הזה? שידלוף. לא הצלחתי כל כך לישון. יצאתי להסתובב בעיר. נראה לי אני קצת לחוצה או מתרגשת. יש לנו 5 ימים עד שאבא של דני מגיע. יש המון משימות. המון. והימים פשוט נגמרים בלי שאנחנו מספיקים לעשות כלום. פשוט משהו גדול עומד להגיע, ואני לא יודעת איך להתכונן לזה. וזה מציף אותי ברגשות קצת. אני לא יודעת מה אני מרגישה. אני פשוט מרגישה שאני צריכה להיות קצת לבד. להתרחק ככל זה. ובאותו זמן כבר לצאת לזה וזהו. האמת שעכשיו אני קצת מעודדת ומתרגשת. נגיע מחר ונקום חדשים ונעשה את כל המשימות שלא עשיתי היום, שזה המון. אפשר לחזור לסירה עכשיו. טיול בחוץ תמיד עושה קצת טוב לראות דברים אחרת. מצאנו ספיניקר בזיל הזול, שזה בערך 100 יורו במקום 2,000. הקאץ' היחיד הוא שהיה לו כמה חורים. לא משהו שמדבקת מפרשים לא יכולה לתקן. אז בשביל ספיניקר ראשון ל100 יורו, אני חושבת שזה ממש משתלם לנו. ועכשיו אנחנו נשים כאן מדבקה כדי לתקן את הקרע שהיה מהבעלים הקודמים. וזה
ענק, אין לי מושג איפה נשים את המפרש הזה, הוא פשוט עצום, הוא עצום וכל הסירה, רק כדי לייבש אותו, הוצאנו אותו מהשק, אז כל הסירה כרגע עטופה בבד של ג'ימבורי. אנחנו כאילו בתוך אוהל, זה די מטורף. ואת האמת שזה ממש מגניב, כי עכשיו זה כאילו ההפלגה שלנו עולה רמה קצת. אנחנו פתאום נהיה קצת, יהיה לנו מפרשים לשחק איתם, קצת יותר ספורטיבי. דני, אתה מאוד שמח בזה. אתה רק קצת חולה, ואנחנו בלחץ של הכנות, טוב, יאללה, בוא נדביק. כמו חדש. טוב, מגניב, יאללה, שנתחדש. זהו, הנה, עכשיו גם דני ואילן יצאו, כולם יוצאים. נשארנו האחרונים פה שנתקעו, כולם בורחים היום ואנחנו לא מספיקים. וואי, שיהיה להם בהצלחה, איזה מרגש לראות אותם יוצאים את כולם. דנית ואילן, איזה חמודים. מסתבר שאנחנו 11 סירות ישראליות פה. בקנרים כרגע שמתכוננות לחצייה, אולי יש עוד שלא שמעתי עליהם. שזה סופר מרגש, חבל שלא פגשנו את כולם. לא חשבתי שיש כל כך הרבה, תמיד הרגשנו היחידים. ויש אווירה טובה, כל אחד פתאום הזה, באים להגיד לו שלום, מכינים עוגה, מחבקים על הרציף, מנופפים, וכל אחד יוצא לדרך שלו, כל אחד נותן את הקפיצה שלו לרגע הגדול שכולם מתכוננים אליו ביחד. וזה מרגש, כי אתה יודע שאולי אתה תראה אותם בצד השני כשיגיע הרגע שלך לעשות את זה, אולי גם לא, אולי אתה לא תראה אותם יותר אף פעם. וההמתנה הזאת היא החלק הכי קשה. על לעמוד על הקצה של המטוס ולחכות שיגיע תורך לקפוץ. והוא לא מגיע. טוב, דני, איך היה? בסדר, תראי את הגלגלת הישנה שהורדתי מלמעלה. מה זה? אין כאן גלגלת בכלל. הגלגלת נשברה ואז החבל המשיך להישחק פה על הבפנים. איפה דני ואבא שלו? בואו נספר קצת על אבא של דני. אז אבא של דני, אז בא לבקר אותנו עם אמא של דני ביוון. והוא מצטרף אלינו לחצייה. זה אחד מהחלומות הכי גדולים שלו לחצות האוקיינוס, וכבוד עצום להגשים את החלום הזה ולצרף אותו לחצייה. הוא סיים קורס קיפרים. אני לא יודעת כל כך אם הוא הפליג, אבל הם הפליגו כמה פעמים, הם הזכירו כמה פעמים יחדות ביוון. זה פעם שעושים משהו כזה, זה בטוח. קוראים לו איגו. הוא אמור להגיע, הנה, אני רואה אותם עכשיו באופק. הוא ודני בקשר מאוד קרוב. דני מגדיר אותו כחבר הכי טוב שלו. יצאנו לקניות, עכשיו אנחנו בדרך לקרפור, והלכנו איזה חצי שעה כדי להגיע אליו, ובאנו מוכנים. עשיתי רשימה, היא מאוד מפורטת, ואני משערת שאני בכלל לא אשתמש בה, כי פשוט אני אלך ואראה מה בסוף אנחנו רוצים, אבל כן, היא לפי כמויות, לפי סוגים, לפי שימורים, טרי והכל, אבל בסוף, החלטתי שאני אחלק את זה לפי סוגי הארוחות. הארוחות שעכשיו יש ים רגוע ובא לי לבשל, הארוחות שכאילו אין סיכוי, אני נמצאת למטה יותר מ2 דקות ואני צריכה להכין סנדוויץ' מהיר שיעבוד, וארוחת יש לי בחילה, אני לא יכולה לאכול כלום כל היום, אז תביאו לי קרקר מלוחים. בואו נתחיל. טוב, אל תעמדו ותסתכלו עליי, אני מצלם, איך אני לא אסתכל עליי? איגו, אתה יכול לבוא פה. אז אנחנו הולכים לעשות קניות שצריכות להספיק לנו לחודש וחצי לפחות, ועוד דברים שאנחנו רוצים שישארו לאחר כך. בעיקרון זה 21 ימים לחצייה, אבל תמיד צריך אקסטרה, וגם אנחנו יודעים שמאוד יקר בקריבים ואין כמעט כלום. הגענו לסופר הכי גדול שמצאנו בקרפור. נתחיל עם 3 עגלות, אני לא יודעת אם זה יספיק לנו. יש לי 2 גברים חסונים, דני שמצלם ואיגור, אבא של דני שפה. יאללה, let's do it.
רגל כזאת לחצייה, רגל של חמון. זה נוראי, על רמת המזעזע. אנחנו מתווכחים על זה כבר מלא זמן, אני מנסה להוריד אותו מזה. נכון לעכשיו הוא עוד מתכנן לקנות. זה פשוט רגל עם פרסות והכל משומרת כמו שהיא, והוא לא יודעת איפה הוא רוצה לשים אותה. אני חושבת שזה קצת יותר מדי בשר, אולי זה יתקלקל יחסית מהר בתנאים של הים, אני לא יודעת. זה גם יטפטף שמן על הסיפון, וזה מאוד מסריח וגדול ומסריח. אז אני מקווה שהוא לא יראה את העמדה הענקית הזאת שיש פה. בואו נמשיך לדברים חשובים יותר. וואו, אנחנו פה כבר 2 או 3, ואני חושבת שסיימנו. רק נגלה ראשונה, כלומר בלי דברים טריים, לחמים, ירקות ודברים כאלה, ויש לנו 4 עגלות שלמות. בואי גם אני אעזור. וואי וואי. וואו, זה יום ארוך. זה הקבלה שלנו על הקניות היום. היא בערך בגודל שלי, אם לא קצת יותר. חשבנו שיצא הרבה יותר יקר, כי יצאנו בערך 700 יורו, וזה הולך להספיק לנו עד הקריבים, כי אחרת כאילו הלך עלינו. ועוד לא קנינו דברים טריים. כאילו זה מלא אוכל, אבל לא קנינו מספיק. יש עוד. כל 5 עגלות שלנו הגיעו היום בבוקר בארגזים. אני חייבת להגיד שזה מרגיש הרבה פחות ממה שקנינו. הרגשתי שקנינו מיליונים, ועכשיו זה נראה ממש קטן. אני בלחץ שזה לא יספיק, אבל נראה לי זה יספיק. לא קנינו מספיק. שיט. נעשה עוד נגלה. את כל היבשים פנימה. זה בערך כל מה שקנינו, בלי ירקות וגבינות וחומרי ניקוי ודברים כאלה. יש לנו אספקת יין לשנתיים. למה, דני? כי אנחנו אלכוהוליסטים. זה כאילו לשנה החדשה, בסדר, אבל זה יותר מדי יין. עוד איזה... כמה זה? תראה את כל הבירות האלה. אני לא יודעת... 90 בירות. 90 בירות. אין לי מושג איפה נשים את כל זה. כן, יש לנו מספיק. זה היה נורא, זה היה 5 שעות נוראות. אני חושב שלא נמות מרעב. לא? אוקיי. זה היה 5 שעות נוראות בסופר, ואני כל כך שמחה שהבאנו את המשלוח ליום אחר כך, כי אנחנו מותשים. גם אתמול, גם היום. אבל עכשיו יתחיל החלק הקשה. וואי, סדר הכל. תראה את ה10 ליטר שמן זית. 10 ליטר שמן זית. 180 ביצים. כאן יש איזה 5 או 6 קילו קמח מתחת. מלא קורנפלקסים, כי אנחנו אוהבים קורנפלקסים. והגאונות זה הלחם העמיד הזה, בוא נקרא, לחם משומר. לחם שלא מתקלקל, אין עליו אפילו תאריך תפוגה לדעתי. הוא פשוט לא... הוא טעים כמו ביום הראשון. לא טעים, פשוט טרי, כמו ביום הראשון שקנינו אותו. תוכל שהוא יישאר עד הקריבים. טוב, בוא נראה איך מסדרים הכל עכשיו. צריך לזרוק את כל האריזות ואת כל הקופסאות מקרטון, כי הם יספגו לחוט ויעלו עובש, והם גם תופסות הרבה מקום. אוקיי, זה אומר שצריך להוריד את כל העטיפות ולרשום על כל דבר מהו, נכון? כן. אז גם זה, הנה, כאן כבר התחלתי. וגם תאריך תפוגה אנחנו צריכים לרשום, כשעוד שנתיים נמצא פתאום פחית ולא נבין מהי.
שמחה שאנחנו יצא לנו לטייל. זו הייתה החלטה לא פשוטה. כאילו, אפשר לחשוב, החלטה לא פשוטה לשכור רכב ברמה כזאת שעד כדי כך אנחנו עמוסים בהכנות ובלחץ ובדברים, וכל יום אנחנו מהבוקר עד הערב מארגנים ומסדרים ומתקנים דברים, ותמיד יש עוד משהו ברשימה, תמיד יש עוד לחץ שנשאר. בוא נגיד, האמת, גם היו התקפי חרדה בדרך. דני חולה. כל השבוע הזה הוא היה חולה ממש. אני קצת נקעתי את הרגל, נראה לי כבר אמרתי את זה. אני כבר לא יודעת. הכל כאילו בערבוביה הכי גדולה, הכל בראש שלי סלט. סלט ומעורפל. אני לא צריכה לחשוב. אני לא יודעת מה אני מרגישה, מה אני רוצה, מה נכון, מה לא נכון. כאילו זה מין עומס רגשי ונפשי ומנטלי, ואני כבר לא יודעת מה. ובזכות זה שאבא של דני בא, בזכות זה שאיגור בא, אני כל כך שמחה, כי פתאום הגיע משב רוח קצת יותר מרענן, קצת תיירותי, קצת כאילו, כן, מה הלחץ? בואו נזכיר רכב, בואו נלך לטייל, למה אתם תקועים בסירה? למה אתם בתוך התבשיל הרותח הזה כל הזמן מתבשלים עוד? פתאום אנחנו רואים את המקומות המדהימים האלה, וזה ברגע. החלטה אחת אחרת זה לא היה קורה, ולא היינו נמצאים עכשיו ביער טרופי, כשכל השנה האחרונה אני בכפכפים בגדיה. קיצה, בוא נגיד שהמצב לא יציב. המצב הוא שכל 3 שבועות האחרונים הייתה רוח מדהימה כדי לחצות לקי ורדה. ואבא של דני היה צריך להגיע ב-13. היינו אמורים לעשות יומיים הכנות ולעשות ב-15. ומה שקרה זה שב-14 נגמרה הרוח. 3 שבועות היא קיימת וב-14 היא פשוט הולכת. היא הופכת אפילו לדרומית, ככה שאנחנו לא יכולים להתקדם לשום מקום. וזה היה או לעשות את הכל בלחץ שהוא אטומי, כלומר תוך 24 שעות לצאת, ולא היינו מוכנים, לא היינו קניות, הסירה הייתה הפוכה, פשוט זה לא היה אפשרי, או לחכות. אז אמרנו נחכה, מה, יומיים, 3, מה כבר יקרה? והיומיים 3 של המתנה האלה הפכו כרגע לפי התחזית שבועיים. כלומר, עוד שבוע קדימה עדיין אין רוח. ואנחנו מרגישים שאנחנו תקועים. ראינו את כולם לידינו בורחים. כולם יצאו. כולם פשוט ארזו הכל והפליגו לקי ורדה, גם אם זה כולל הפלגה על מנוע. ואנחנו כביכול נשארנו מאחורה, וזה ממש משחק לי במוח. עכשיו זה מין אי ודאות כזאת של מתי שוב יהיה חלון לחצייה. ברור שיהיה. אבל זה בלחץ הפנימי שלי מרגיש כאילו אף פעם לא יהיה. וגם ככה אנחנו מותשים, וגם ככה הלחץ הזה לא נגמר, והכל, אז השבוע הזה היה שבוע של עבודות ובכי. הלכנו לישון בהשלמה שכאילו זהו, אנחנו לא יוצאים בשבוע וחצי הקרובים, אם בכלל, כי עד קצה התחזית פשוט אין רוח בכלל. ממש, הרגשה נוראית. והיום דני קם בבוקר ואומר יוצאים מחר. כאילו, עכשיו יש הטרף. למפחות יש קניות רב, את הקניות הלא טריות, כאילו אני ירקות וזה בסדר, אבל
עכשיו יש שאתה צריך לנקות את הסירה, צריך לשטוף את בפנים ואת הבחוץ, ולמלא את שרקנים ולמלא מים, ולעשות קניות של ירקות וקניות של חלב, ואת ההשלמות האחרונות, ווואו, לפחות, כאילו, דברים כבר מאובטחים. אוקיי, זה קורה. קדימה. פוש האחרון. סיימנו את הירקות של הקניות, את הקניות של הירקות, וואי, אני כבר גמורה די. קנינו הרבה תפוזים שמחזיקים המון זמן, פרוב מחזיק הרבה זמן תפוזים ירוקים, ויש לנו בערך הכל. כמה שעות ממש קצרות, הספקנו להשלים את כל המשימות שלנו. קנינו את כל הדברים הטריים שהיינו צריכים, אני מקווה שזה יחזיק מספיק זמן, קנינו כמה שיותר דברים עמידים, ועוד צמח ננה, דני יהרוג אותי. אני חייבת עוד צמח. עכשיו אני מחכה לאיגור שיבוא עם הרכב, לקח לנו מזל שהזכרנו רכב, אחרת לא היינו מספיקים לעשות את כל זה. השוק באמת מקום מושלם לזה, אבל לא כזה נוח לעשות הקניות לחצייה פה, כי אין עגלה, עכשיו אני צריכה לחכות לרכב, זה לא היה דבר חכם לעשות, במקרה אחר הייתי הולכת לסופרמרקט. הפירות כאן נראים הרבה יותר טוב, יש לנו הרבה עגבניות ירוקות, דברים שכאילו יחזיקו הרבה זמן. זה יותר מבחר, זה אולי יותר זול, אני לא בטוחה. אבל נו, טוב, נעשה. קיצר, יש ירקות, צריך לקנות קצת לחם, יוגורטים, ו-off we go. שעה טובה. יש איזה מנהג קטן, שכל סירה שעומדת לצאת לחציית האוקיינוס, כמעט כל סירה, עושה איזה גרפיטי קטן על הקיר של הרציף. עכשיו, הקירות המרינה מלאים בזה. הקיר שלנו קצת פחות, אבל זה שנים על גבי שנים שהחוק הוא שכל פעם שגרפיטי אחד מספיק מחוק כדי לא לזהות מי היה פה, אפשר לצייר עליו שוב. הופה. מישהו מכיר את מיקה ולורו מישראל? גם דני? אמילי, מאיה? קטע מאיה, ב-2015 יצאו מפה. אנחנו יוצאים עוד שעה, עוד פחות משעה, עוד 10 דקות תכלס, אבל דני כבר עצבני עליי, אז הייתי צריכה לסיים מהר. ועכשיו יש לנו חותמת על הקיר שתישאר לנצח. האמת שאפילו ראינו כאן חותמת של חברים שלנו שחצו לפני 6 שנים. זהו, זה רשמי, אנחנו על הקיר. אנחנו על הקיר ואנחנו יוצאים לחציית האוקיינוס. נייס. אז מי יודע, אולי נהיה פה שוב. אולי מישהו יראה את זה, אולי אתם, אנשים שיצאו בעקבותינו, אני לא יודעת, תהיו פה במרינה בסנטה קרוז, אני לא יודעת אם רואים, ברציף האחרון, הרציף הכי צפוני, אני חושבת, זה שאין לו מספר אפילו. תגיעו לפה ותראו את הציור שלנו וצלמו לנו, פליז, לכו, אנחנו מתים לראות מה עבר עליו מאז, אין לנו מושג אם הוא יחזיק מעמד או לא, בואו נקווה. יכול להיות ממש מגניב. בוקר טוב, אחרי 1,000,000 שנה שהיינו במרינה והיה לי סופר כיף, אנחנו יוצאים לים, ולא סתם לים, היום זה היום שבו אנחנו מתחילים את החצייה. אז אנחנו מקווים שאהבתם את הפרק והצלחתם להחזיק מעמד עד הסוף. ואנחנו, כמו תמיד, נתראה בפרק הבא.